תזכורת לקוח סמוי על סניף מקדונלדס בפתח תקווה, אם המושבות, שירות מאוד גרוע. כמו כן, ביקורת לקוח סמוי באותו ציון 5/10 על האפליקציה של מקדונלדס שלא עובדת טוב ולא נותנת לך את קוד ההטבה שמגיע לך מעל 50 שקל, לפיו אתה צריך לקבל מתנה, פאי או עוגה. אז רבותיי, ראו זכתם.